עכשיו ריקודים על הדשא בעיקר, שלום לרועי ברק. שלום, ערב טוב, לא ממש רוקדים על הדשא, קצת מקרטעים על הדשא. עוד מדברים כדורגל בקריית שמונה, אלופה במקום התשיעי, נכון? התשיעי, כן, מדחי אל דחי, הולכת ומדרדרת, אתמול הפסד 0-2 לאשדוד, באשדוד, ועושה רושם שאשדוד היא קריית שמונה של העונה. זאת אומרת, הקבוצה שבאמת רצה קדימה ותהיה קבוצה צמרת, וקריית שמונה אפס, נראה שהשנה תדגד... אם תהיה בצמרת, תהיה בשיפולי הצמרת, וגם זה לא בטוח, נראה שתהיה לנו קבוצת מרכז טבלה. כן, רגע, צריך לומר, מחזור שישי סך הכל, עוד יש לנו את הסיכויים נכון. לראות קריית שמונה שיחקה, קריית שמונה היא משחק חסר, שישה משחקים לעומת שבעה של השאר, כן. אבל שני ניצחונות תיקו, שלושה הפסדים, בעונה שעברה אני מזכיר לך, ב-25 משחקים קריית שמונה הפסידה פעם אחת, אז... כן. אפשר להגיד... אז מה קורה שם הכל בחילופי המאמנים, בהיעדרות של סולארי, איפה זה? אני חושב שחילופי המאמנים לא עזרו. ברק בחר הודיע שרצקי שהוא יהיה עד סוף העונה, ואני לא משוכנע אם התוצאות יישארו כמו שהן, שהוא באמת יישאר עד סוף העונה, ושרצקי לא הביא מאמן קצת יותר מנוסה במקומו. הפציעה של דוד סולארי ללא ספק פגעה מאוד בקבוצה, וכנראה שגם הזרים החדשים שהביאו והחיזוק שניסו להביא לא ממש עדיין נדבק. וצריך לומר בעיקר ההתחזקות של הקבוצות האחרות שבעצם פינו את הדרך במובנים רבים בעונה הקודמת. מכבי תל אביב נראית מצוין. בואי נשמע את ברק בחר אחרי המשחק, שומר על אופטימיות. כן. כשדיברתי עם השחקנים שלי, אמרנו שאנחנו רצי מרתון. מסתכלים קילומטר קילומטר, כלומר משימה משימה. יש לנו משימה הבאה, ספרטה פראג, נעבור את ספרטה, אני כאן מתייחס לבאר שבע, אנחנו לא עושים בשום הצהרות. שוב פעם עברנו איזה שינוי מסוים, אנחנו רוצים קצת לחזור להיות כמו שהיינו בשנה שעברה, אנחנו נעשה את זה. אתה יודע מה אומרים, כשאין ניצחונות יש קלישאות. כן. ריצת מרתון. במקרה של כדורגל בכל מקרה יש קלישאות. נכון. בסדר. טוב, אז קריית שמונה, אנחנו נחכה לפריצת הדרך של העונה הזו. צריך להגיד לבני סכנין, מברוק. מברוק. ניצחון ראשון העונה, עלו מהמקום ה-14 למקום ה-12. וסכנין זה ברור לגמרי, תיאבק על חייה לכל אורך העונה. זו הקבוצה החלשה ביותר בליגה. אולי ביתר ירושלים חלשה באותה מידה. אבל אתמול ניצחון מול רמת השרון, רמת השרון נשמע שם קטן, אבל פתחו מצוין את העונה. כן. וכל הכבוד להם, את יודעת, בשן ועין יצאו משם והוציאו ניצחון, ככה בכוח, עם הציפורניים. ובהרבה התמדה של שלומי דורה, פה אין לנו חילופים. כן. בסדר, אז סכנין אולי כן עולה על המסלול קצת כדורסל לפני סיום. דיברנו שבוע שעבר על גלבוע גליל, שההכנה שלהם לעונה הייתה לא טובה, שהפסידו בכל משחקי ההכנה, אז מסתבר שההכנה לא טובה, אין קסמים, ובמחזור הראשון הפסידה בבית, 16 הפרש לראשון. הערב יוצאת למשחק חוץ קשה מול מכבי חיפה. דגן יבזורי חוזר אחרי פציעה. יכול להיות שזה מה שישדרג אותם. אבל גם שם נראה שבמהלך העונה עוד יהיו שינויים. יניב גרין שהם הביאו ממש שעתיים לפני השריקת הפתיחה לא הועיל. ואם נשאר לנו קצת זמן, נשאר לנו קצת זמן להמלצה. נשאר לנו ממש רגע. אז הפועל תל אביב, הפועל ירושלים הערב, 8:30, קלאסיקה של כדורסל ישראלי. פעם היינו צריכים להעביר לערוץ ההיסטוריה. עכשיו הפועל תל אביב חזרה אחרי 6 שנים, משחק אדיר הולך להיות. יפה, אז 7:40 אנחנו רואים את גליל, ואחרי זה את המשחק המיתולוגי שלך, רועי ברק, תודה רבה לך. תודה לך. תודה.